שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו קודם כל נאסוף תצפית עבור כחליל הקרקש. ברור שאתם יכולים לראות שהקרקש עוד לא התחיל לפרוח. פעמים הבאות שנבקר את השטח נוכל לראות אם הפרפרים התחילו ומתי הם התחילו. אז אני רוצה לרשום את הקורדינטות של העץ, לרשום שהיינו כאן, לסמן שהיו אפס פרפרים. יום חורפי במדבר. קבוצה קטנה של מתנדבים יוצאת לניטור פרפרים. את המידע שיאספו הם יקלידו אל תוך מאגר התצפיות של פרפרי ישראל, המשמש מדענים לנתח ולהסיק מסקנות על התפתחויות סביבתיות. התופעה נקראת מדע אזרחי. לאורך שנים היה הרבה מאוד השגות, האם מידע שמגיע מאזרחים הוא מספיק אפקטיבי, הוא מספיק יעיל, הוא מספיק מקצועי, כמו מומחים לפרפרים שיודעים. יכולות להיות טעויות בזיהוי, יכולות להיות טעויות בהקלדה. Alors c'est le meilleur moyen d'attraper les papillons sans jamais toucher les ailes. ניטור אזרחי מבוצע כיום על ידי אלפי מתנדבים ביותר מ-20 מדינות. אם בבריטניה החלו בניטור כבר בשנות ה-70, בישראל החלו רק בשנת 2009, והוא מתבצע על ידי מספר מועט של מתנדבים. כל הרעיון של תוכנית הניטור של פרפרים בישראל היא הפעלה של הציבור. אני נותן כלי לאנשים ללמוד ביחד איתי. ואנשים שמשתתפים בניטור מתחילים להבין לא רק על הפרפרים, אלא גם איך הם משפיעים על הסביבה. כמעט תפסתי, לא יודע. יש שם תחנות, אנחנו נוסעים לשם על אופניים. אנחנו רושמים אם ראינו פרפר. אנחנו רושמים טמפרטורה, רוח, עננים, כל הפרטים, וכמובן שעת התחלה. והולכים מנקודה לנקודה, בהליכה איטית, ורושמים כל פרפר שאנחנו יכולים לזהות. ניטור הפרפרים מלמד אותנו גם על הדבורים שהן המאביקות של היבול החקלאי. האבקת הדבורים מאפשרת את התרבות הצמחים, ובלעדיה 75% מהיבולים החקלאיים, כגון פרי הדר, עגבניות, אבוקדו ועוד, נמצאים בסכנה. בשטחים ברמות מנשה, בשטחים בדרום הגליל, ואין דבורים ואין פרפרים. רשמתי אפס דבורים בכל השטח הזה. המצב החמור ביותר, אנחנו נראה דעיכה מאוד משמעותית של כל המערכת האקולוגית בישראל. פחות ופחות יבולים, יותר ויותר מקרים של אירועי קיצון שיגרמו להתייבשות. האזרח המנטר מצטרף למעגל חברתי חדש שבו הוא יכול לקחת חלק בשימור הסביבה. שימו לב, זה פרפר קצת רעוע או קצת משופשף. קוראים לו לבנין עצנון. אחת אפליקציות למשל נקראת ראיתי פרפר או I saw a butterfly. כאשר היא מקלה על הדיווח בזה שאפשר או לפי רשימה או לפי תמונות או אפילו פשוט לצלם ולהגיד אני לא יודע מה צילמתי, תעזרו לי וזה יגיע. זה מגיע לפורטל תצפיות הפרפרים. החידושים הטכנולוגיים מאפשרים למתנדבים לספק ניטור מהימן ומדויק יותר. אך בישראל הניטור למגוון הביולוגי של המשרד לאיכות הסביבה מסתמך על מדענים בלבד. בעוד המשרד שוקל בהיסוס את הניטור האזרחי, העובדות בשטח מדברות בפני עצמן. נכון שיש מדינות בעולם שבהן יש תמיכה ממשלתית ביוזמות הללו. אנחנו מקווים שגם פה זה יתקדם ויגיע לכיוון הזה, ובאמת אחד הגורמים שפנינו אליו לעזרה זה משרדי ממשלה, ואנחנו מחכים לסיוע שלהם.